קהל נכבד, משפחה יקרה, נפגשנו כאן בחלקת הקבר, חברים, משפחה ומכרים, על מנת להוקיר את זכרו של הקצין מצבא הגנה לישראל, סרן יובל בן יעל ואיתי למשפחת זילבר. נאמר את פרק פ"ג בתהילים לזכרו ולעילוי נשמתו. שיר מזמור לאסף. אלוהים על דומי לך, אל תחרש ואל תשקוט אל, כי הנה אויביך ימיון ומשנאיך נשאו ראש. על עמך ירימו סוד ויתייעצו על צפוניך. אמרו לכו ונחידם מגוי ולא יזכר שם ישראל עוד. כי נועצו לב יחדיו עליך ברית יכרותו. העולה אדום וישמעאלים, מואב והגרים, גבל ועמון ועמלק, פלשת עם יושבי צור. גם אשור נלווה עמם היו זרוע לבני לו צלע. אעשה להם כמדיין כסיסרא, יבין בנחל קישון. תשמדו באין דור, היו דומה לאדמה. שיתמו נדיבמו כעורב וחיזהו וכזבח וכצלמונה כל נסיכמו. אשר אמרו נרשע לנו את נאות אלוהים. אלוהי שיתמו כגלגל כקש לפני רוח. כאש תיבר יער וכלהבת אל תרים. כן תרדפם בשריך וסופתך תבעלם. מלא פניהם קלון ובקשו שמך אדוני. יבושו ובעלו עדי יד ויחפרו ויבדו. וידעו כי אתה שמך אדוני לבדיך עליון על כל הארץ. יזכור בתפילת אל מלא רחמים מפי רב הגדוד הרב שלומי אלבז. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, לכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה, במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר רקיע מאירים ומזהירים, לנשמות חיילי מערכות ישראל שנפלו במלחמות ישראל בפעולות הגנה, תגמול וביטחון, בעת מילוי תפקידם, בעת שירותם, ושחרפו נפשם למות על קדושת השם, ובעזרת אלוהי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולת הארץ ועיר האלוהים. ולעילוי נשמת הקצין סרן יובל בן יעל ואיתי זילבר, השם ייקום דמו. בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם, בגן עדן תהא מנוחתם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותיהם, אדוני הוא נחלתם, וינוחו בשלום המשכבותם, ויעמדו לגורלם לקץ הימין, ונאמר אמן. כעת נשמע דברים מפי המג"ד סגן אלוף אלכס שרגא. יעל ושרון היקרים, נפגשנו בבוקר, הכרנו קצת יותר לעומק, ואני מבטיח שניפגש גם בטיולים המשותפים בעתיד הקרוב. אנחנו עומדים כאן בבית העלמין הזה, במקום שבו האדמה מחבקת את טובי בניה, כדי לזכור, לכאוב ולהבטיח שלא נשכח. יובל זילבר לא היה עוד שם ברשימה. הוא היה בן, אח, חבר ולוחם. אדם עם חיוך רחב ולב ענק ונשמה אדירה. כזה שכל מי שפגש אותו הרגיש שזכה. היו ביובל עוצמות שקטות, הוא לא אהב להיות במרכז, אבל תמיד היה שם, ברגעים הקשים, במקומות שאחרים היססו להגיע אליהם. למה דווקא אני? במעגל החברים, במשפחה ובשדה הקרב. ביום שבו נפל נשברה עוד פיסה בלב של כולנו. אבל ברגעים האלה שבהם הדמעות מכסות את העיניים והלב הכבד,
אנחנו זוכרים את מה שהוא השאיר אחריו. את החברות האמיתית, את הנאמנות, ואת האומץ ואת המורשת. יובל, כמו רבים מטובי לוחמינו, לא חיפש תהילה. הוא יצא להגן על הבית, על המשפחה, על הארץ. ואנחנו כאן היום לא רק כדי לבכות את חסרונו, אלא גם כדי לומר תודה. תודה על מי שהיית, תודה על מה שהשארת בתוכנו, תודה על הדרך שסימנת. ביום הזה, כשצפירה אחת עוצרת את המדינה כולה, אנחנו עוצרים את החיים כדי לזכור את יובל. לא רק את האובדן, אלא את החיים שהיו בו. את האהבה, את החברות, את הרוח ואת התקווה. יהיה זכרך ברוך, יובל. אנחנו נמשיך לספר את סיפוריך, להחזיק את שמך בלבנו, להבטיח שלא תשכח לעולם. כעת נשמע דברים מפי הגר, חברה של יובל. אם מישהו לא ישמע, אני מתנצלת מראש. עוד יום שכולו זיכרון. זה לא שבשאר הימים יש רגע של שכחה, אבל ביום הזה יש עוד אישור, במרכאות כמובן, להרגיש את מה שאני מרגישה, כנראה מה שכולנו מרגישים. לחשוב על מה שאני חושבת, וגם יותר מקום לשתף. יובל, איזו סיטואציה. מי שעוקב וזוכר, אתה אמור עכשיו, ברגע זה ממש, להרים לי על מה שכתבתי לחיילות שלי. זוכר את הנוהל? זוכר שבימי זיכרון זה מה שאנחנו עושים? עסוקים בלהנציח גיבורים. אשכרה לימדת אותי, הכנת אותי לרגע הזה. הרי אתה כל כך צנוע, היית צנוע. אז כל הלמידה מבוססת הנצחת חיילים אחרים, ומה עכשיו? מאיפה אספוג את הכוחות שאני אמורה לספוג ממך? כל החודש האחרון קופצים לי זיכרונות באינסטגרם, בפייסבוק, על מבצעי יום הזיכרון. רואה אותי מדברת למצלמה עם דמעות בעיניים של התרגשות, שאני קולטת כל שנה מחדש את הזכות המטורפת לחלוק כבוד לחללים. חלקם זרים, חלקם די רחוקים, ולא תיארתי לעצמי שזה מה שיקרה למדינה ובעיקר לך. ואיזו זכות, יובל. לפעמים אני מדברת עליך ועוצרת באמצע. אתה בדיוק אותם גיבורים, אלו שככה אנחנו מאדירים ומעצימים. ומהר מאוד, מרגע של מחשבה על גבורה, זה הופך לרגע, אפילו רגעים של עצב עמוק. עמוק מאוד, שעוטף את הגוף, חודר אליו מבפנים וכאילו משתלט. דברים שלא הכרתי, לא ידעתי שככה אפשר להרגיש. זה פוגש אותי ביום יום. פוגש אותי ברדיו כשמתחיל שיר שאני מאוד אוהבת. לעולם לא חשבתי לקשר אליך את השיר, את המשמעות. ואז אחרי המנגינה המוכרת מתחיל אהוד בנאי לספר שהילד בן 30 ואני ברגע אחד צועקת על הרדיו חזרה, לא, הוא לא יגיע, ומחבה. ועם כיבוי הרדיו קיביתי לעצמי את השמחה, את המחשבות השונות שרצות בראש. נשארתי עם געגוע עמוק וקורע, שאני לא מצליחה להתמודד איתו. אין לי ברירה ואני מנגבת את הדמעות וממשיכה בנסיעה, ובדיוק מגיעה לכיוון הבית. קצת לפני קק"ל על איילון דרום, מי שעובר שם הרבה, אתם בטח שמים לב שזה הרגע בדיוק שמתחילים לראות עם העיכול את המגדלים של תל אביב. את יודעת, אני מתה על החלק הזה בכביש. אני תוהה לעצמי למה. שואלת אותו למה, הרי זה בדיוק התזכורת שהגענו לעיר וזה לא האזור הכי מועדף. תראי איזה עוצמות יש בתל אביב, איזה מגדלים, זה כל כך יפה, לפעמים מרגיש כמו חול, זה מטורף אגב. אני צוחקת ואנחנו ממשיכים בנסיעה. מנסה לכתוב קצת מהעוצמות שיש במגדלים, אולי ככה אוכל להמשיך בדרך ובמציאות הזו. חזרנו מאיזה נסיעה אחרי שהצטרפת אליי בספונטניות, ספונטניות שהשאירה אחריה ריק מטורף וכאב, כזו שאין לה תחליף. הייתי רוצה שזה יהיה יותר פשוט, ככה לימדת אותי פעם, פשוט. ככה אני גם עושה בצבא בכל מיני משימות, מנסה לגרום לזה להיות יותר פשוט. באחת מהפעמים הפכתי את זה לפשוט, בניתי את הגרף, עשיתי דברים. וכשהגענו לחודש מאי היה פחות פשוט. פעם יום הזיכרון ויום ההולדת שלך ממש סמוכים. אני יוצרת, לא מבינה מה אני מרגישה, איך לדמיין את הימים האלה, איך אני אמורה להרגיש, מה אני מצפה מעצמי, מה היית מצפה ממני, מה היית רוצה שאני אעשה. המחשבות האלה תמיד איתי, אתה תמיד איתי. אתה יודע שבאת לבקר בחלום לא מזמן? יש כל מיני פרשנויות, אבל אני בוחרת להאמין שבאת לבקר, להגיד לי שזה בסדר שאני עצובה וגם אתה.
תזכרי את הדברים הטובים. יובל, זה כל כך הרבה לזכור, כל כך הרבה לסחוב. יש ימים שאני חושבת שאנחנו לא בנויים לזה בכלל ורק צוברים הכחשות. ואלו הזמנים להיזכר בזה שלא היית נותן לנו, לי, ליפול. לא לרוח, לא לכוח, תמיד קדימה. גם בצחוק וגם באמת. השארת אותנו עם אחריות בלתי נגמרת, צוואר שאי אפשר לא לממש. בטוחה שאתה רואה כמה אנחנו על הדברים כיחידים וכחבורה. אז אם פעם היינו מחליפים כתבים, עכשיו אני כותבת לך. ואין לי איך לשלוח לך. רק לקוות שאתה איתי כשאני כותבת ומקריאה. הכתיבה הזאת נותנת לי הרבה זיכרונות, רגעים, תובנות, כאב או געגוע. וכל מה שהייתי רוצה זה לדבר עליו יחד איתך, אבל זה כבר לא יקרה יותר. נשאר לי להודות ולנצור את הזמנים בהם כן זכיתי ויכולתי לעשות את זה. אתה חסר לי מאוד ואני קולטת את זה בפעולות יומיומיות, ממש בסיסיות. כל כך הייתי רוצה שנלמד המבחנים ביחד, לראות אותך מתעצבן על החומר ואני מעכלת את הדברים שאני עושה שלעולם לא תעשה ונשברת מזה. לא. ואתה תמיד חוזר כל הזמן, דווקא כשאני הכי נהנית, או בדיוק ברגעים שהכי קשה. אז רק נשאר לי להגיד לך תודה יובל, לי שוב 1000 תודות, וגם 1000 לא הספיקו. תודה שהיינו חברים וזכיתי להיות איתך כל כך הרבה. תודה שבלי לחשוב פעמיים, גם לא חצי פעם התייצבת למשימה גם כשלא קראו לך כדי לשמור עלינו ולהגן, וסליחה שהיינו צריכים להגיע לזה. אתה גיבור שעכשיו כולם מכירים, גיבור שחי כמו מלך למעלה ומלמד אותם גם קצת ליהנות כמוך. בטוחה שאתה כבר מארח אותם יפה, ומארח עוד גיבורים שממשיכים לבוא אליך לשם, למסור להם דש מאיתנו. אנחנו מתגעגעים אליך מאוד, ואני מבקשת ממך לבוא אליי שוב בחלום, לבקר, גם אם זה רק לקצת. מתגעגעת עד כאב. שירת התקווה. נפש יהודי הומייה ופתה מזרח קדימה עין לציון צופיה עוד לא עמדה תקוותנו התקווה בת שנות 2000 להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים להיות עם חופשי בארצנו ארץ ציון ירושלים. תהיה נשמתו של השם הטוב יובל בן יעל ואיתי למשפחת זילבר צרורה בצרור החיים, ויהיה מליץ יושר בעבור משפחתו היקרה ובעבור כלל עם ישראל, אמן ואמן. המשפחה מבקשת להזמין את כולם לבית המשפחה, למפגש זיכרון.